תשב, אריה. ראשון הדוברים, פרופסור אריה נאור, הוא ראש החוג לפוליטיקה ולתקשורת במכללה האקדמית הדסה, אמריטוס באוניברסיטת בן גוריון, יושב ראש הוועדה האקדמית של מכון ז'בוטינסקי, והעורך הראשי של המהדורה המדעית של כתביו האידיאולוגיים והפוליטיים של זאב ז'בוטינסקי. הכרך הראשון כבר יצא, אני חושבת שהוא פה בחוץ, מוצג, ועוד שלושה נמצאים כעת בתהליכי עבודה, בסך הכל צפויים למעלה מ-20 כרכים, ואריה הוציא עכשיו גם ספר של כתבי בגין, מכתבים ומסמכים, מסמכים ותעודות שקשורים במנחם בגין. נושא ההרצאה, עטרת גאון ותגר, שמענו כרגע, זה שורה משיר ביתר, על האידיאולוגיה של ביתר. בבקשה. תודה רבה.